נציב יום, משפחת כהן, רוצים להודות לשם יתברך על כל הניסים והנפלאות והטובות שהשם עשה, עושה ויעשה איתם בכל רגע ורגע, וביתם יהיה מואר בשמחה ובאור התורה הקדושה, אמן. כבוד בין בני זוג. איש ואישה שהאהבה ביניהם גדולה, אף על פי שדרך האוהבים שאין מקפידים על כבודם זה מזה, חייבים הם לנהוג כבוד זה עם זה. כלל גדול אמרו בחובת הכבוד שבין איש לאשתו, שיהיה מנהגו של הבעל עם אשתו מנהג של כבוד ונימוסין, כאילו היא גבירתו, ומנהג האישה בבעלה כאילו היה אדונה. שמא יאמר אדם, מה לי ולנימוסי כבוד ביני לבין אשתי? הרי האהבה והחיבה שאנו מראים זה לזו טובות הן מן הכבוד, טעותי בידו. גילויי האהבה לא טובים הם מן הכבוד, אלא כבוד טוב מהם. האהבה מקלקלת את השורה, והשנאה מקלקלת את השורה. מי שאוהב ומי ששונא, בשעה שמתרגשת עליו אהבה או שנאה, אז הוא תמיד יוצא מגדרו, מקלקל את השורה, ועושה מעשים ומדבר דברים שלא יאים לו. אבל כשעובר תוקף ההתרגשות הוא מתחרט ומתבייש. אבל הנוהג במידת כבוד הוא לא יוצא מחוץ לשורה, והוא לא מתחרט והוא לא בא לידי בושה לעולם. אז לכן חשוב מאוד שיהיה כבוד הדדי. כבוד הדדי. מה העיקר של הכבוד? אין כבוד אלא הכרת הערך של נושא הכבוד. למה הוא מכבד אותו? מפני שהוא יודע את ערכו. קודם כל אדם חייב בכבוד עצמו, שהרי צלם אלוהים חקוק בו. בכל בינה, בכל מעלה ששם הקדוש ברוך הוא בבריאה, קיפל ונתן את הכל באדם ועשה אותו עולם קטן. כל חוכמה ובינה שיש בעולם, הכל מקופל בתוך האדם. ועוד הוסיף בו מעלה אחרת, שהזקיף קומתו ונתן לו שלטון וממשלה, שיכול למשול בעצמו ובמעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא. יכול למשול גם בעצמו וגם בכל מעשיו של הקדוש ברוך הוא. ככתוב, בכבוד והדר תעטרהו, לא מספיק, אלא תמשילהו במעשה ידיך, כל שתה תחת רגליו. את כל הבריאה שמת תחת רגליו. השלטון והממשלה נתן לאדם, וזהו כבודו והדרו. במעלה זו ניתנה באדם שהוא חי חיי נצח בשני עולמות, בעולם הזה ולעולם הבא. אין שום נברא אחר שזוכה לחיי העולם הבא, רק אדם בלבד. ובעולם הזה אפילו שנגזרה עליו מיתה על הגוף, הרי כוחו של אדם, רוחו ונפשו, קיימים בתולדות שלו. בכל פעוליו של האדם עלי האדמות, הרישום ניכר בזרעו. כך כבוד בהדר אלביש אותו הקדוש ברוך הוא, אז איך יהיה מבזה את כבודו? למען יזמרך כבוד. הנשמה נקראת כבוד.
אדם חייב בכבוד אשתו. כל המעלות שנאמרו באדם, נאמרו רק באדם שלם. והאדם שלם רק שיש לו אישה. כשהוא לבד הוא נקרא חצי אדם, פלג. וגם האישה, חצי. רק אם הם נשואים ביחד נקראים אדם, ויקרא את שמם אדם. ואז הם זוכים לכל המעלות. נמצא שהאדם שנשא אישה, האישה מביאה אותו לכל הגדולה, והיא נותנת לו ממשלה ברדייה בכל הנבראים. ככתוב נעשה אדם, ואחר כך כתוב בירדו, לשון רדייה. אין אדם זוכה לממשלה ולרדייה, אלא אם הם שניים, איש ואישה. ועוד דבר צריך לדעת, יתרה מעלת האישה על האיש, כי כוחה בתולדותיהם מרובה מכוחו שלו, ואפילו פסק בהם, כוח האב כוח האם אינו פוסק. לפיכך ראויה היא לכבוד יותר מגופו, כלשון חכמים והמכבדה יותר מגופו. ועוד דבר, שניהם חייבים בכבוד ביתם מפעלם, שהרי ממנו כל כבודם. כל אומן מכבד אומנותו. אדם שיוצר כלי חרס שהם נשברים, הוא מכבד את מלאכתו. קל וחומר למי שיוצר נשמות, נפשות, ושותל דורות אחריו. איש ואישה שנעשים לאב ואם לא יוצרים בלבד הם, אלא הם מולידים, מפרנסים, מגדלים, מחנכים לתולדות, ומכשירים אותם לכל גדולה להמשיך את המפעל. אז ודאי שהם צריכים לכבד את פעולם ולכבד את ביתם. מה זה ביטוי לכבוד? אין ביטוי לכבוד אלא קריאה והשתחוויה. כשאדם מכבד מישהו זה עושה ככה. קריאה והשתחוויה, כלומר מי שבא לכבד מכניע מקצת עצמו או כופף מקצת קומתו ומפנה מקום לבעל הכבוד. איש ששומר על כבוד עצמו אז הוא גם מכניע מקצת מהרצונות שלו, מרסן אותם וגם מדרבן אותם מתי שצריך משום כבודו. והוא לא עושה מעשים ולא מדבר דברים לא לפי כבודו, בין אם אחרים רואים אותו בשעת מעשה ובין אם לא רואים אותו. אדם המכבד לאשתו לא יביא אותה לעשות מעשים ולדבר דברים שאינם לפי כבודה, ולא ייתן דרור לאהבתו בהתהלכו עמה, אלא הכל יהיה בדרך של נימוס וכבוד. איש ואישה שנוהגים כבוד בביתם שהוא מפעלם, לא מכניסים לשם שום דבר של גנאי, ונשמרים מלזות שפתיים, ונשמרים מקטטות ומריבות, משכינים סדר במשטר, ניקיון בטהרה בכל הליכות הבית, ופורסים מעל הבית סוכת שלום, שהשלום הוא נעלה על הכל, בכבוד עבור שניהם. איש ואישה בישראל הבונים בית בצוותא לא מרדפי הנאות עוברות הם,
בוני עולם הם, בניין דורות לעדי עד, יסודות של מלכות יש בבניינם, לכן אינם נותנים לאהבתם לקלקל את השורה, אלא יודעים לשמור על נימוס וכבוד הדדי, עם האהבה שאוהבים זה את זה. הם ממש שני מלכים שמשתמשים בשני כתרים, שניהם מוכתרים בנימוסי מלכות, זה כלפי זו וזו כלפי זה, ועל כן אהבתם וכבודם נשמרים, רעננים, ועוברים גם בירושה לצאצאים, כי מה שרואים הילודים ככה הם ימשיכו את דרכם. לא האהבה נדחקת מפני הכבוד, ולא הכבוד נדחק מפני האהבה. יש מקום בלב גם לאהבה וגם לכבוד, וטובים השניים מן האחד. עכשיו בואו נראה כיצד הגדירו חכמי ישראל, שהם חכמי הנפשות, אזהרה כפולה. מזהירים את האיש על כבוד אשתו, ומזהירים את האישה על כבוד בעלה. בבא מציעא נ"ט, אמר רבי חלבו, לעולם יהא אדם זהיר בכבוד אשתו, שאין ברכה מצויה בתוך ביתו של אדם אלא בשביל אשתו. אנשים מבקשים ברכות, רצים לחכמים, רצים לצדיקים, מבקשים ברכה. תרוץ לאשתך, תרוץ לאשתך, אין הברכה מצויה אצל אשתו רק. כתוב, לעולם יהיה אדם זהיר בכבוד אשתו, שאין ברכה מצויה בתוך ביתו של אדם, אלא בשביל אשתו, שנאמר, ולאברהם היטיב בעבורה. כל ההטבות שזכה אברהם, זה היה בזכות שרה. היינו, דאמר רבא לבני מחוזה, כבדו נשותיכם בשביל שתתעשרו. כבדו נשותיכם בשביל שתתעשרו. מה קשור? מה קשור שאתה מכבד את האישה אז מתעשרים? מה? מה? כן. אם אתה רוצה את השפע הזה, אז אם מישהו פוגע באשתו, הוא מונה את השפע. זה המצאות יפות. ובכן, האדם נתקלל בזיעת אפיך תאכל לחם, והאישה ואל אישך תשוקתך והוא ימשול בך. אז כל אחד קיבל כללה. אז האישה צריכה לכבד, כי הוא אדונייך והשתחווי לו. האישה צריכה לכבד את הבעל עד כדי כך. והבעל צריך לעבוד קשה. אבל מה אומר להם רבא לבני מחוזה? הוא אומר להם, כבדו נשותיכם בשביל שתתעשרו. מה עושה גבר? האישה צריכה להיות כביכול משתחווה לו, נכנעת מפניו, כך כתוב בפסוק, כי הוא אדונייך והשתחווי לו. מה הוא עושה? הוא מוותר. הוא מוותר על הכבוד שהוא צריך לקבל מהאישה. באדרבה, הוא מכבד אותה. אז מה? הוא ויתר על הכללה שלה, שהייתה צריכה לכבד אותו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מוותר על הכללה שלו, שהוא צריך לעבוד בזיעת אפיים, ואז הוא יתעשר בלי לעבוד.
זה מה שאמר רבא, כבדו נשותיכם, אתם לא חייבים בכבודה כמו שהיא חייבת בכבודכם, כך כתוב, אבל כבדו נשותיכם. ברגע שאתם תכבדו, תתבטל גם הכללה שלכם, ולא תצטרכו בזיעת אפיך, אלא תתעשרו. אמר רב, לעולם יהיה אדם זהיר בהונאת אשתו, לא לצער אותה, שמתוך שדמעתה מצויה, הונאתה קרובה, ונפרעים ממנו מן השמיים לאלתר. אם אתה מכבד את המרוויח, אני העשיר, ברכה מצויה אצל האישה. אם אתה מצער אותה, אתה סובל. אתה פשוט מאוד, נפרעים ממך מן השמיים מיד. עד כדי כך תקשיבו, שהגמרא מספרת בכתובות סמך ב' רב רחומי היה מצוי אצל רבא במחוזה ללמוד תורה. והיה רגיל לבוא לביתו בערב יום הכיפורים. שנה שלמה לומד ברשות אשתו. ורק בא בערב יום הכיפורים, אוכל איתה, צם, מוצאי שבת, חוזר בחזרה למחוזה לריבו רבא. פעם אחת נמשך אחר תלמודו בערב יום הכיפורים, והייתה אשתו יושבת ומצפה לו, עכשיו בא, עכשיו בא, ולא בא. חלשה דעתה ונשרה דמעה. אותה שעה היה רב רחומי יושב על גג הבית, נשבר הגג תחתיו ונפל מת מדמעה אחת של האישה. היא התכוונה? היא רצתה שהוא יבוא, אדרבה. היא בוכה למה הוא לא הגיע. אבל זה נקרא שצער של אישה מה גורם. פעם נצרכו חכמים לנדבה. שלחו את רבי עקיבא ואחד מן החכמים עמו, ובאו וביקשו להיכנס לבית, ושמעו קול של תינוק אומר לאביו, מה ניקח לך היום מן השוק? אמר לו, עולשין, לא משל היום, משל אתמול, לא טריים, כמושים ובזול. מי ששומע דבר כזה מבין, אין פה מה לבקש נדבות, פה המצב על הפנים. הניחו אותו והלכו, לא נכנסו בכלל לבית. אחר שנדבו הכל, חזרו באו אצלו. אמרו ניכנס, נראה מה אפשר. אמר להם, למה לא באתם אצלי בתחילה, כשם שהייתם נוהגים? תמיד הוא היה כתובת. אבל חשבו שירד מנכסיו, אם הוא מבקש מהבן שיקנה לו ככה. אמרו לו, כבר באנו ושמענו. אמר להם, מה שביני לבין התינוק יודעים אתם, אבל לא מה שביני לבין בוראי. ואף על פי כן, לכו ואמרו לה, ותיתן לכם מידה של דינרים. מידה של דינרים. הלכו ואמרו לה. אמרה להם, מה אמר לכם? גדושה או מחוקה? אמרו לה, סתם אמר לנו. אמרה להם, אני אתן לכם גדושה. אם אמר כך, זאת אומרת, אם הוא התכוון לכך, הרי עשיתי כדבריו. ואם לאו, הרי אני מנקה את הגודש מכתובתי. אם הוא ידע אחר כך מה עשית, אמרתי תתני להם מידה, יש כלי כזה של מידה ששמים בפנים דינרים. אני לא אמרתי קדושה. אסור לאישה לתת כסף בלי רשות בעלה. אז היא אמרה, אבל אם אני עשיתי לא כדין, לא כמו שהוא התכוון,
בסדר, אני אנקה את זה מכתובתי. כיוון ששמע כך בעלה, שהיא נתנה קדושה, כפל לה את כתובתה. אשת חיל מי ימצא? כל הדברים שמנו חכמים, זה בירושלמי פסחים ד', כל הדברים שמנו חכמים בחובות הבעל לאשתו, במזונותיה, בבגדיה, בתכשיטיה, אמורים רק בעני שבישראל. אבל במכובד, הכל לפי כבודו. ואין העשיר יכול לומר די לאשתי במה שיש לרוב בנות ישראל. למה היא צריכה ללכת יותר מדי? ולמה אתה צריך להיות עשיר ומכובד יותר מדי? צריך לתת לה כפי ממונו. זה כתוב בכתובות סמך ד'. במנורת המאור, נר ג' כתוב, לעולם ילבש אדם פחות ממה שיש לו. וילביש בניו ובנותיו כפי יכולתו. ולאשתו יותר מיכולתו. ואם יראה אותה שהיא הולכת בדרך הנכוחה, יאהב אותה יותר ויחמול עליה בכל חמלה. לפי שעיניה תלויות אליו, ועיניו תלויות לקדוש ברוך הוא להטריף לו מזונותיו. לכך נלקחה אישה מן האיש, שתהא לו עצם מעצמיו ובשר מבשרו, וליבם אחד, בעצתם נכונה ומסכימים זה עם זה. ככה צריך לחיות. איך ייתן לה יותר מיכולתו? איך? הוא פחות מיכולתו, בניו ובנותיו כפי יכולתו, והיא יותר מיכולתו. איך אפשר לתת יותר מיכולתו? אדם שרוצה לתת, מן השמיים נותנים לו לתת. כי היא עיניה אליו, היא תלויה בו, והוא עיניו תלויות בשם, לשם אין מגבלה. אז אם אתה רוצה לתת לה יותר, השם ייתן לך, אין שום בעיה. עוד אמרו חכמים, בבבא מציעא נ"ט, אשתך גוצה, גחין לה, תתכופף. אפילו אם היא קטנה ממך, תחלוק לה כבוד ותשמע עצתה. וכך אמרו חכמים בכבוד הבעל על אשתו. אשת חיל מכלכלת את דברי בעלה במשפט, שומרת ממונו, לא בזבזנית, ומסייעתו, ונותנת לו עצה נכונה, ואינה לוחצת אותו להוציא הוצאות יותר מדי, צנועה בהליכותיה, זריזה בעבודת בעלה ובגידול בניה, מקבלתו תמיד בסבר פנים יפות, ומשתדלת לשמחהו ולהסיר עוצבו מליבו, תשמור עת כעסו ותכיר עת אהבתו, תשנא את אשר ישנא ותאהב את אשר יאהב, ושומרת סודו ואינה מגלה אותו אפילו לאביה ולאמה, מכבדת משפחתו ואינה מתגדלת עליו ביחוסה, עוזבת טבעה ומנהגה ומסגלת לה מנהגיו. אפילו פחות שבפחותים אינה מבזה אותו לעולם, תשמור עת מאכלו ועושה לו מטעמים כאשר יאהב,
מחבב את מתנותיו, אבל שייתן, עם מעט ועם הרבה, קשבת, לא דברנית, שוקדת על ביתה, ואינה להוטה לצאת, שמחה לעשות צורכי בעלה במו ידיה, ולא על ידי משרתיה, מדברת אליו בדיבור של כבוד, ושרה עמנו, קראתו לאברהם בשם אדוני, שנאמר באדוני זקן, שומרת בגדיו שיהיו נקיים, כי זה כבודה, שיהיה בעלה מתכבד בעיני הבריות ולא מתגנב, חולצות מגוהצות תמיד. בא לו אורח לביתו או קרובו, מקבלתם בסבר פנים יפות, ואז נאה לה להוציא הוצאה יתרה לכבוד האורחים, כיוון שזה כבוד בעלה. ואם עושה כך, עליה אמר הכתוב, אשת חיל עטרת בעלה. יש הרבה נשים שרוצים שיקראו להם עטרת בעלה, אשת חיל. מתי יקראו לה ככה? שתמלא את כל מה שכתוב. זה בספר מנורת המאור נר ג' כלל ו'. מעשה באישה אחת שעשתה חופה לביתה, בשעה שהוליכה אותה לבית החתן אמרה לה, ביתי, עמדי לפני בעלך לשרתו כאדון, ואז ישפילו את עצמו עמך ויהיה לך כעבד, ויכבדך כגבירה. אבל אם תתגדלי עליו, אז יתגדל גם הוא עלייך ויהיה לך לאדון, ואת תהי שפחה. הישמרי והיזהרי מאוד, שלא ימצא בך בעלך שום דופי, ולא מיאוס וכיעור מבחרותך. ואל תשמחי על יופייך ועל חמדתו אותך, כי אם תפגמי את אהבתו בבחרותך, לא תפיקי רצונו לעולם. ונוח לי שנהפכה שלייתי כשילדתיך, ולא ראינו חיים אני ואת. גם זה במנורת המאור. כל כך למה? לפי שאין חוסן בחיים, לא לעולם חוסן, לא באהבה, לא בחמדה, לא בעושר, לא בנוי, לא ביחוס משפחה. כל הדברים הללו חולפים, בזכרם יסוף מן הלב. איזהו חוסן לעד ואינו חולף לעולם? זה הכבוד שהאיש מכבד לאשתו, ושהאישה מכבדת לבעלה. אפילו יעברו עליהם תמורות וחליפין הרבה, יישארו קשורים ודבוקים זה בזה בקשר אמת. קשר של אהבת תמיד, ודבק טוב שהולך וחזק תמיד. כן? אז הבנתם? הרב שלמה זלמן אוירבך זכר צדיק ברכה, סיפרנו בעבר ונחזור ונאמר, בפטירתה של הרבנית, הוא עמד לפני המיטה ואמר, אני לא מבקש ממך סליחה, כי מעולם לא פגעתי בך. לפני שהוא היה נכנס הביתה, היו רואים אותו שהוא מסדר את הבגדים, מסדר את הזקן והכל, ורק אחר כך דופק בדלת ונכנס. אז פעם שאל אותו מישהו, מה קרה? אתה מסדר? זה. אמר, אני הולך להקביל פני שכינה.
נו, כמה אנשים יכולים לעבור את החיים ככה שהם לא צריכים לבקש מחילה על שום דבר? הנה עושה לכם הנחה, אם עובר שבוע כזה, אתם זי גזונט. אבל כדאי להשתדל, שני הצדדים מרוויחים, ובפרט בצאצאים שהם לומדים, ואז הם לא יחזרו אליכם גרושים וגרושות, כמו גרושים. הבנתם? אז זהו. זה הכבוד שצריך לחלוק לצלם אלוקים שלך ושלה, לכבד את הבורא שאמר, ויקרא את שמם אדם. אתה צריך לראות שזה אתה. מה, אתה מבזה את עצמך? אם אתה מבזה אותה, אתה מבזה את עצמך, כי חצי שלך, זה החצי. אחד אומר על היד שלו הימנית, איזה יד טמבלית. מה זה היד הזאת? תייחס רק ליד שמאל. מה זה מן דבר זה? זה אתה. זה אתה. אני אומר לכם, אין כמו התורה. לכן, נודה לשם יתברך. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. אני רוצה להתנצל לפני כל אלה שלוקחים כסף על שלום בית, כי מי שישמע לי בחינם לא יצטרך ללכת לאלה שמשכינים שלום בארנק שלהם, שלום בארנק, אבל מדברים וזה לא עוזר. תשנו את המידות לפי מה שכתוב פה ותראו שהחיים נהפכים להיות יפים, מאושרים, ותוכלו אתם בעצמכם לתקן בתים אחרים, כי הדוגמה האישית אין למעלה ממנה, לא פטפוטי מילים ולא קשקושים ולא, כן? אז זהו.